אנחנו נמצאים במצב שיש פה הרבה מה... הרבה מהמבוכו, מהתריה, אין איתנו נובי ואין יודע אדמו, מהו הסדר של המהלך האלוקי כאן. אז נראה בקצורו ממש, נראה חמש נקודות שאנחנו צריכים להתייחס למצב שכלל ישראל נמצאים בו. הסעיף הראשון שלא חשבתי שכל כך צריך לדבר עליו, בכל זאת צריך להקדים את זה. הסעיף הראשון זה שהמצב המלחמה, המצב שאנחנו נמצאים בו, הוא מצב שלנו, של כלל ישראל. הוא לא מצב שפתחו כאן מלחמה כנגד החילונים של השמאל, הערבים פתחו איתם במלחמה ואנחנו עומדים וצופים כאן מן הצד. הדבר הזה זה טעות פשוטה שאין נצריכו לפנים, שוודאי המלחמה של הערבים, וגם לא מתייחסת באופן פרטי לעוטף עזה, המלחמה של הערבים מתייחסת לכלל ישראל. זה הנושא של המלחמה, זה הנושא גם כן שהסיכון שכולם נמצאים, גם מבחינת בין מהצפון, בין מן האמצע, בין מן הדרום, זה מכל הצדדים. הקיים אלן המזיקים האלה ככס ללאוגיה. והנושא של המלחמה כאן הוא הנושא שהם רוצים אשר ללחם דווקא, ככה מציירים אצל הערבים, כל יהודי מציירים אותו דווקא בצורה של יהודי שם המצווה, אפילו שהרבה יהודים לא נראים ככה, בגלל שהנושא הוא שהם נלחמים כנגד נגד בחירס ישראל, בזה שלהם יהיה את שלהם יהיה שייך ארץ הקודש. הדבר הזה הם עוינים אותו ונלחמים נגדו, והם אומרים אנחנו נהיה כאן עם השם. זה הרישות שלהם שנלחמים כל הזמן בשם אל-אקצה וכולי וכולי, ולכן המלחמה היא על כלל ישראל. ואם היה הקדוש ברוך הוא מסובב את זה שהיה רק היו נהרגים רק אנשים שהם אוי והשם, סויני השם או כל מיני אנשים כאלה שהם אומרים בסדר, אז הם חושבים מה שהם חושבים, אבל למעשה הקדוש ברוך הוא סובב כאן הריגס, אוי והשם, אסוי נהשם, אבל לא כך היה, לא זו המציאות. המציאות היא שנרגו אנשים שהם ריטרו מצוויס, אנשים שהם רישאבס, נרגו, אולי יש הבדל בכמויות, כי יש הגנה וזכויות של בתוך המצב של בתוך המשרול, יש חשבון גם בכל יוחיד ויוחיד, יש גם חשבון מי יש לו יותר הגנה ומי יש לו פחות הגנה, יש כל מיני דברים וזכויות שיש לאנשים שיגנו עליהם מפני הפורנות הזאת שחלה כאן על עם ישראל. אבל הפורנות הזאת מתייחסת לכלל ישראל, והיא לא פורנות שמתייחסת לאויבים כאלה ואחרים. גם צריכים לדעת בנקודה הזאת שרוב, שיש הנחה פשוטה כזאת, כאילו שכל השמאלים הם, כל אלה שבחרו מפלגות שמאליות, אז הם בטח בכלל אותם האויבים של אויבי היהדות שצצו בשנה האחרונה, שנלחמים נגד כל זיק של יהדות ונגד כל הצורה שפרצו לבתי כנסת ונלחמים. אז צריך לדעת שזה לא ככה. אצל גם רוב האנשים שהתחילו מפלגות של שמאל, עדיין הזהות היהודית שלהם מאוד חשובה להם. יכול להיות שכולם יש להם שותפות, וכמו שאנחנו נראה, שותפות בהידרדרות הזאת, במצב הזה, יש שותפות שבשתיקה, להידרדרות הגדולה הזאת של הרמת יד כנגד המציאות היהודית של עם ישראל, נגד הזהות היהודית של עם ישראל. זה חמור מאוד, אבל עדיין הם שייכים למה שנאמר בדברי חז"ל כלפי המומר. נאמר גם כן כלפי חז"ל בגמור בסנהדרין כלפי המומר, שכשנעשה בו הדין, אומרת הגמור בסנהדרין, אלה שמתו בראשון, אנשים שמתו בראשון, יש להם כפורת. לא רוצה להיכנס כאן כל החלוקות, רק גם בזה שלא יהיה ערבוב גדול. יש לפחות לכאורה חמש דרגות בעניין הזה של אנשים שמתו על ידי הגויים. יש הגדרה של אנשים שמתו על ידי הגויים שיש להם כפורו, כמו שאומרת הגמורה, שאפילו שהיו רשויים יש להם כפורו בזה שמתו על ידי הגויים, שעליהם נאמר נסנו את נבלס עבדכו מחל לא יפה שומיים, נקראים עבדכו
מחמת שבשעת המיטה שלהם, בלי, הלבוש אומר אולי ירירו תשובה, השח אומר לא, לא, בגמור כתוב בלי ירירו תשובה, מתו בראשון, כך מוכר גם ברשי וטייסלס, אפילו בלי תשובה, אלא שהזהות שלהם כישראל, בשעת מיסוסום, שמבינים על זה אנחנו מתים, בגלל שאנחנו ישראל, מחבר אותם לצד הזה, שהם עבוד איכו, בני אברהם יצחק ויעקב, וזה כפור עליו וניסם, שמחוברים למקום הזה, שהוא עניינם כישראל, ולא עניין העבירות שלהם. זה כפורו, אבל זה רק כפורו. זה לא מלויס קדושים ותוירים, וזה לא דבר, זה לא נאמר עליהם שום שם של, חשיבות יתרה. שהם נקראים עבדיך, שנזכפר להם אם הם מתו על ידי הגויים באשר הם ישראל. זה הדרגה שמפורשת בגמור בסנהדרין, אפילו מתו בתוך ראשון, נזכפר להם. הם נקראים בשם ישראל. יש להם חביבוס של ישראל. כיוון ש... וזו ההגדרה שלפי הנבין, מה שאנחנו אומרים על פי הפסוק, הרנינו גויים עמוק, כי דם עבדיו יקום, ונקם משיב לצרה, ויראה לעינינו נקמס דם עבדך או השופוך. או אותו דבר באבינו מלכנו, נקום נקמס דם עבדך או השופוך. הדגש כאן עבדך, זה אותם עבדך שנוסנו נבלס עבדך או מאכל לפי השמיים. עבדך זה ההגדרה שהם קניון של הקדוש ברוך הוא, ובתור זה הם מיתים. רק מי שמופקע אצלו בכלל, הזהות שלו כישראל, יכול להיות שזה משהו אחר, אבל אדם שאפילו היה, אומר טייס, אפילו מומו לבוידוזורו, כמו אנשי רני דחס, שואל טייס, מה פירוש אין להם חלק לא אלו מבוא? הרי לפי רבי שסובר שנזכפר בנסנו נבלס עבדך, או גם בדיני בייסדין, הבא היא דוחה את זה ואומר שזה רק על ידי שהגוי מורגים אותו, ולא על ידי דיני בייסדין, בדיני בייסדין אין כפורו. אבל לפי רוב שיש כפור בדיני בייז, אומר טייס, אז מה פירוש אנשי עיר הנידח, אז אין להם חלק לא אלו מבוא, הרי יש כפור על ידי שנעשה בהם הדין. אומר הטייס, צריך לא אמר כשלא נעשה בהם הדין. שאנשי עיר הנידח, אין להם חלק לא אלו מבוא, הכוונה כשלא דנו אותם בייזדין. כשדנו אותם בייזדין והרגו אותם, יש להם חלק לא אלו מבוא. וזה ההבחנת הנוס נבניס, הנבלס עבדכו, זה כל מי ששייך, שיש לו אחיזה בזהות היהודית שלו. זה הנקודה שעליה הוא מת, זה בחינת עבדך שמבני אברהם יצחק ויעקב. והנקודה הזאת בעצמה צריכה להיות לנו למוסר גדול, נקודת הכפרה הזאת, כמה התורה וחז"ל ראו, כמה עצומה הנקודה הפנימית הזאת, המשמעותית הזאת, שאדם שייך, שגם אדם שעבד עבודה זרו, עדיין השייכות שלו לישראל היא נקודה חיה וקיימת, ולא כדרכם של אנשים שחושבים שהנקודה הזאת, אם אדם לא חשב, אדם לא אומר, אז מילא שום דבר בטל ומבוטל. זה לא ככה. המציאות של השייכות של, אנשים כבני האובויס, השייכות שלהם לעם ישראל, היא שייכות חזקה. היא שייכות, היא לא מתנדפת בנקל כל כך, כמו שאנחנו נוטים לחשוב. שאנחנו חושבים כל הזמן רק על הסדר הבחירי שלנו, אנחנו חושבים שהשייכות הזאת היא מתנדפת בקלות. זה לא ככה. ולכן, זה הדרגה, הראשונה, זה מה שאני רוצה בנקודה הראשונה לעשות קצת סדר ביחס שלנו למאורע בעצמו, שאם כן בוודאי, שהרבה הרבה גם כן אנשים בני נוער שהם היו בדברים פסולים ודברים אסורים בכל בזמן הזה שמתוסם, יש כאן את השייכות לשם ישראל, שחוץ, יכול להיות שיש מקרים חריגים שאדם יכול לצאת מזה, זה לא החזקה של רוב האנשים במצב הזה, זה נקרא הכפור שיש מחמת שהזהות שלך ואתה מת, גם אדם תופס את זה בשעה סמי זה, אני מת, מחמת שאני שייך לעם ישראל שכנגדו נלחמים הערבים האלה, ואין שום ספק במלחמה הזאת, שהיא לא מלחמה סתם מדינה במדינה, כמו שאומרים כל מיני למדונים לעצמם, שהם לא, שהם מנותקים מהמציאות וחושבים כל הזמן רק בלומדס, גם מדינה אחרת, האלו יצור שהיה, כן, כל מדינה יש את השקרות שהם נלחמים נגד אירלנדים, אוקראינים ורוסים נלחמים, אז אחד מזדהה עם אוקראינה בזה שהוא מת כאוקראיני, ואם אחד הוא יהודי אז הוא מזדהה עם היהדות בזה שהוא יהודי, כן, ככה זה בדיוק הבדל, וזה הבדל כל אחד, אם משהו יזדהה, הוא יזדהה עם היהדות שלו, הוא יזדהה עם האוקראינים שלו, זה הבדל גדול, וזה הבדל שנמצא במציאות, וזה המציאות שלנו של המלחמה כאן שייכת לעם ישראל, וההתעוררות של המלחמה הזאת היא כלפי המצב שלנו של עם ישראל. זה ודאי שאנחנו צריכים לראות, והפירודים חס ושלום שאנשים יעשו, כאילו
אני לא שייך למלחמה הזאת, כי אני שייך ל... אם אני משומרי שבת, אז ממילא זה לא אמור להזיק לי. אם יש לו שמירה או הגנה, אז בוודאי שאלו לזכות, אף אחד לא רוצה לקחת ממנו את הזכות. אז זה לא הופך אותו ללא שייך. לא שייך למהלך, ולא שייך למלחמה או התעוררות של מה שקורה עם עבדך או של הקדוש ברוך הוא. כולם הם שייכים לזה. אם הקדוש ברוך הוא שייך לזה, שרנינו גויים עמוק, ידם עבדיו יקום, אז ודאי שכל אחד ואחד מאיתנו שייך לזה, בלי שום ספק. זה הנקודה הראשונה שבוודאי הייתה צריכה איזה משנה שאינו צריכו, אבל בכל זאת. יש דבר אחר, שזה נקרא אנשים שהם הרוגי מלכוס, שהם מוסרים את עצמם. גם נראה במדרש תהילים, שיש דרגה באמצע, נקרא בשר חסידךו לחייסורת, שהמדרש תהילים לא דורש את נבלס עבדךו כמו הבבלי, לבל הבשר חסידךו, שכיוון שנעשה בהם הדין, הרי הם חסידךו. אז ברבניינו נראה שזה אנשים שבשס מויסום, כמו שהיו אנשים, נגיד רשויים, שהם מתו בשואה והם אמרו, שווה לי למות כישראל. זה רצון של האדם ותשובו שאדם עושה. בזמן מויסו, ארבניון אומר את זה עם תשובו, זה יכול להיות עם תשובה חלקית, אבל קופונים שיש כאן משהו מצד ההכרה של האדם שהוא לא מת מתוך רישוי. אז זה הוא נקרא, אז יש, לו, יש כאן חסידוס, שיש כאן גילוי של ואהבתס השם אלוקיך וכל נפשך, או לחילופין שמדובר בשמה ברשויים כאלה שיש להם מצווס ומייסים טובים שהם עשו, שהם עשו דברים של דברים טובים וחסידות, יש להם עבירו שעכשיו מתכפרים להם, ואז הם יכולים לקרוא חסידךו. אבל בעצם המיסה שאדם מת בעל כוחו, אין בזה חסידוס. זה לא על שם זה הוא נקרא חסידךו, נקרא עבדךו. נקרא עבדךו שנזכפר לו משהו עבדךו. חסידךו שנעשה בהם הדין זה שאם כן אפשר לראות או את המעשים הטובים שלהם כמעט שנתכפרו וניסם, או שהם מדובר שמה כמו שרבי ניויינו באדם שעושה בישס מסוסוי תשובה, שרבי ניויינו בשערי תשובה שרדת, כך נראה, לא מוכרח, אבל כך נראה שמדובר בואי עושה תשובה בישס מתוסו שיקרא חסידךו. זה לא נוגע למה שהבבלי אומר באמת בתוך רישוי שנאמר על עבדךו. אז זה דרגה שנייה. יש גם דרגה של אנשים שבאים מלכתחילה למסור את נפשם כדי להציל את ישראל. אנשים זה נקרא פפוס ולוליאנוס, שכשהם באים והם יודעים שזה, הם מוסרים את עצמם למיסה. לא כל חייל זה נקרא שמוסר עצמו למיסה, לפעמים זה רק כי הצד מיסה או שכן או שלא. אבל כשזה מצב שמסוכן מאוד, כמו שהיה בהרבה מקומות כאן, המסוכן מאוד, והוא רואה שחייל תלויים לו מנגד, והוא מוכן למסור את נפשו לדבר הזה, הדייטה דאוכי, שגם אם הוא ימות, רוצה למסור את עצמו בשביל ישראל, זה מצווה רבו של, שהוא זוכה לה, שאדם זוכה לה עם מסירות נפשו. אנשים שואלים, איך זה יכול להיות שאני כל ימי יהיה מתייגע בתור ובמצווה, ואני לא אגיע לדרגה שלו? זה לא נכון. הכוונה שהדרגה שלו, שם החזל, הפאבריס וביאלוס היו קשרי ישראל, היו אנשים קשרים. אבל אנחנו מדברים עכשיו על כמה אנשים שהם בין אנשים קשרים, בין אנשים פחות קשרים. במצווה הזאת עצמה, כשהם מוצאים, מוסרים את עצמם לצולס ישראל במצווה הזאת עצמה, זה באמת מצווה שהם מקיימים במסירות נפש. אז בהבחנה הזאת זה דרגה יותר גבוהה ממצוות שמקיימים שלא במסירות נפש. כמו שפשוט, אדם שמוסר נפשו את החיים שלו בשביל קיום המצווה, זה ודאי דרגה יותר גבוהה מאשר אדם שלא מוסר את החיים שלו בשביל המצווה. בנקודה הזאת, יש שיקולים אחרים ודרגות אחרות ומעלות אחרות, שבהם אין למי שהם רק עשה את המסירות נפש הזאת, עדיין לא זוכה למעלות אחרות של אנשים שזכו לדבקות בתורה, במצוות, בדרגות גבוהות, כי הוא לא השיג את זה ולא הגיע לשם, אבל יש לו את הזכות של קיום המצווה במסירות נפש, וזו הדרגה שנקראת, מי שבא ידי תדוחי, פפוס ולוליאנוס, זה נקרא רוגי מלכות, שני כל מלאך ובריאה יכולים לעמוד במחיצו שם. פה עומד הדרגה גם כן, הנוספת, של כמה שכשאדם מוסר נפשו כמו רבי עקיבא וחביר, אבל קדוש השמוי של הקדוש ברוך הוא, שהנושא בין הגויים לישראל הוא לא הצלתם של ישראל רק, שהם רואים את זה מלחמה כנגד האום הישראל ישאלה, שהוא מוסר את נפשו בשביל נושא רשמי של שהנושא כאן הוא כבוד שמיים, כמו בפרק ה' מיסוד התורה, שאדם לשם מצווה, ואומר הגוי, אני רוצה להעביר אותך לרצון השם, והוא מוסר את עצמו לכבוד השם, שזה ממש, זה קידוש השם שאדם מקיים, שהמעשה עצמו הוא כולו העמדת החיים שלו לכבוד השם, ולא רק לעצול הסיסרול, שזה הבנה יותר עמוקה, שלעצול הסיסרול זה לכבוד השם. לעצול הסיסרול זה כבוד שמיים, זה רוגי מלכוס שאין כל מלכו ביכולים עמוד מחיצה שם, שמבינים
את הכבוד השם שיש בישראל. זה ודאי שיש בזה דרגות, הפחות והיתר, לפי ההבנה, לפי ההתייחסות, כמו שאמרנו, שאדם, אדם, אדם כשר סתמי שעושה את זה, שזה דיבור חזל, יש אדם שהוא, גם אם הוא אדם משה, צריך להבין מכוח מה הוא עושה את הדבר הזה, הוא עושה את זה מאותו מחשבה, באותו מהלך, שהעניינים של ישראל, זהו הדבר, שהוא הוא הכבוד השם בעולם, זה אין כל מהלך הוא בריא, יכולים לעמוד במחיצו שם, עושה את עצמו בשביל כלל ישראל, כמה שמבין את זה פחות, זה פחות. הקולפונים, זה ההדרגה של מה שיש כפורו, מה שנקראים חסידךו, מתוך ההכרה, כמו אנשים בשואה שמתו בעל כוחום, לא היה כאן מסירות נפש של קידוש השם, אבל ההכרה הזאת של ואהבת את השם אלוקיך בכל נפשך, שבאותו שעה הם אומרים, אנחנו מקבלים את דינו של הקדוש ברוך הוא, ושווה לנו להיות ישראל, שנהרגים על מה שאנחנו ישראל, מאשר להיות גויים, שהם נהרגים מאשר להיות גויים חיים, זה שווה לנו יותר להיות ישראל כאלה, זה ההכרה הזאת שהיא ואהבת את השם אלוקיך בכל נפשך, בש"ס מיסה, שהיא דרגה גבוהה מאוד של, של קדושת האדם בש"ס מיסה, שהוא נותן את עצמו בדעס ורוצן של בכל נפשך. ויש כאן, וזו הבחנה של חסידך במסירות נפש הזאת בעצמה. לעומת זאת יש הבחנה של, זה הבחנה שבכלל לא בעל כוחוי, צריכים, לא הורגים אותו בעל כוחו, אלא מרצוי נו עושה את זה. זה כמו הרוגי, לא יודע. ויש לנו מצב של רבי עקיבא וחברוב, שבאים לקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעצם. אם כן, נחזור לענייננו, אז יוצא שהמכה שבשמיני עצרת היה כאן, מכה קשה לכלל ישראל, אפילו ש... ודאי, גם זה טעות, צריך לומר שמה שעשינו בעבודת הימים האלה של הימים הנוירואים, שמיני עצרת, זה סחוס לישראל, אין שום ספק, אבל לא זכינו להגיע למצב שאנחנו לא נצטרך את החבל הקשה הזה, של הזעזוע הזה, של העקבס הדמשיכה. אז צריכים להבין כאן כמה נקודות. הדבר אחד, זה כמו שאומר הרמח"ל, הפעולות שהקדוש ברוך הוא עושה בעקבות דמשיכה, הפעולות האלה הן לא נעשות רק לאיסורים, לתיקון חיי אוילום הבו של בני אדם, זה נעשה לתיקון האוילום הזה, זה נעשה לתיקון גילוי הייחוד בבריאה, הדברים נעשים מתוך המהלך. יחזקאל הנביא אומר, חיה אני נאום השם אם לא ביד חזוק ובכי משפוך אוהב לך לחם. חזל אמרו כל כי העליר תחלן רחמו נבלים לאכולו. אנחנו, הזכויות של ישראל הם כמה הם יכולים, בלי שהם יצטרכו לעבור מסלולים קשים, שתתגלה עליהם מלכותו של הקדוש ברוך הוא. אבל גם אם זה במהלכים קשים, הדבר הזה הוא לטובו סום ולתיקונם של ישראל, שאנחנו צריכים לראות איך הדברים האלה, איך הקדוש ברוך הוא יגלגל את הדברים האלה, לטובו ולתיקונם של ישראל. זה... בעזרת השם אנחנו נראה, אבל כרגע גם כשהדברים סתומים עלינו, כאן מגיעה החובה המיוחדת שלנו בשעות האלה. אני רוצה לדבר כלפי ההרגשה שהרבה אנשים יצאו כאן, כמו כשנאמר בנובי ישעיהו, למה צמנו ולא רואיסו, חילינו פניך ולא שמתו אליהם, ויכול כאילו איש בשימושך או לא התקבלנו ברוצוי, אז אם אלה נהיה מכונסים בתוך עצמנו, וזופים למוקרים שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותנו, אם נתפלל, נתפלל לא עם כל העוצמה וכל הלב, וקריאה ואת הניסיבו אבינו על כן, כבר עשינו ביומים נוירואים, מה אנחנו נעשה עכשיו יותר? אז זה טעות גדולה מאוד, הדבר הזה, שהאדם מתקבץ בתוך עצמו בימים האלה, זה ממש, גם שיש כאן מקום של צער והווילוס, של השריפה של שורף השם, אבל בשעס מלחומות, תחשבו גם כן אנשים שהם נמצאים בקרב, הם לא יכולים, נופלים מסביבם, אנשים קרובים אליהם, אנשים ידידים שלהם או קרובים אליהם, הם לא יכולים להשגיח בדבר הזה. הם צריכים לתת את ליבם על הקרב עצמו, והקרב עצמו הוא קרבה אל השם חזק, ויאמץ ליבך וקווה אל השם. הצורה היא שקווה וחזור וקווה. פורש ברמב״ם, ההגדרה, וזה מדויק היטב, לא שנה רמב״ן בספר המצוויס, ההגדרה אומר רמב״ם בהלכות יסטייניס,
שהמחובה של ישראל ליזויק ולהריע לפני הקודש ברוך הוא, זה הדוירייסה, ומדי רבונו תקנו לעשות את זה עם סדר תעניויס, שעושים אותם בשני חמישי ושני, שזויקים ומריעים לפני הקודש ברוך הוא, בשעת הצורויס האלה, כי תבוא מלחומו בארצכם, הצער הצור הרסכם, והריויסם, מחצצרויס, ונזכרתם לפני השם אלוהיקיכם, ונושעתם אויביכם. והצורה אומר הרמב״ם, עד מתי עושים את התעניויס האלה? עד מתי זועקים את הדברים, זועקים כאן? עד מתי? עד שירוחמו. זה לא כמו תעניויס קשומים, אין אף זמן כאן לעשות, אין זמן ללהיות מסלחים כבני אדום נזופים למוקוין, שזה זה שיענוגו בתעניויס של קשומים, אחרי שעשו את כל התעניות. אין כאן עכשיו את המצב לעשות את זה. המצב הוא שזועקים עד שירוחמו. אותו דבר אומר הרמב״ן. שלמה אבוידס השם, עיקר שיטתו, עיקר מצווה עשה אבוידו, שנאמר בספרי, לעובדו בתפילו, יאמר, שבשעס הצורויס, יעבדו בלימוד ובתוירו, שיבקשו וידרשו ויישאו עיניהם אליו, בשעס הצורויס, כעיני אבודים אל יד אדוניהם. הרמב״ם מתכוון, יושב כאן את השאלה, למה זה יקרא אבוידו? יותר, הוא מאמין שמה שנאמר בספרי אבוידו, שזה תפילו, זה לא כמו הרמב״ם בכל יום, הכל שאר צורכי האדם בצורכי החיים שלו, במאכל ומשתי מזונות ורפואה ושידוכים וכו', אלא דווקא צורכי האדם משעס הצורויס, זה נקרא האבוידו. אומר הרמב״ם, למה זה נקרא אבוידו? כי עיני עבדים אל יד אדוניהם. פה אנשים מבטאים את מה שהם, שמעה מה ידבר, אוקיי, שהם פונים כאן אל הקדוש ברוך הוא, אין לנו אלא הרס פניך. אמרתי משל לזה, מה זה אין לנו אלא הרס פניך, שמרו חז"ל. לא רק שאנחנו מצפים להרס פניך, אין לנו אלא הרס פניך. זה מה שמודגש בתפילות האלה של שעס הצורויס. שאנשים אומרים, כמו משל, שהנה אם האבא כעס עליו, או האדון כעס על עבדו, אז עכשיו מצד הדרך ארץ, הוא יצא בחוץ. הוא יצא החוץ מבייס אדוינו והכל, כי האדון כועס עליו, הוא לא יתראה לפניו. אבל בחוץ הוא לא יכול להיות. אין לו איפה להיות בחוץ. שם יחתכו אותו לחתיכות, הוא לא יכול להיות בחוץ. אז הוא אומר, אז הוא מתעקש, אין לנו אלא הרס פניך, הוא אומר, עד שיכוננו, זה הלשון שהרמב"ן הביא, כעיני עבדים אל יד אדוניהם, כעיני שפחה ליד גבירתו, מה סוף הפסוק, כן עינינו לשם אלוהינו, עד שיכוננו. אין לנו, עד שיכוננו, אין לנו מה לעשות. אנחנו, אין לנו אלא הרס פניך. אם אין פניך הולכים, אל תעלינו מזה. אנחנו תלויים בהרת פניך, זה המצב שלנו, וזה המתגלה כאן, זה המבוקש כאן, כביכול אדם עושה מריבה עם הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מסתיר את פניו, אבל אומר ישעיהו הנביא, המריבה הזאת זה התפקיד של ישראל, אין לך שור, כושר לישראל, כויסו שור, שנאמר, אנוכי אסתר אסתר פונה ביומו, ואפילו אחי וחיכיסי להשם, אמסתר פונו מביסי אקוי וכיביסי לוי. זה התפקיד שלך, לקוות מתוך ההסתרת, זה לא עשית ביום עם נרואים. אל תגיד מה אני אחזור עוד פעם על מה שעשיתי בזה, לא עשית ביום עם נרואים, ולא עשית את זה בחג הסוכות. אתה לא עשית את הדבר הזה, אולי אצל אנשים חילונים או חיצוניים, אז יותר קל בשעת הצרות, כי הם אומרים, הם עד עכשיו לא עבדו את השם, אז עכשיו אנחנו נצעק אל השם. אבל אנשים שעבדו את השם ביום, בכל הזמני שלום, ביום נרואים, אז הם אומרים, אז הנה אם השם עושה לנו ככה, צריך לדעת, קודם כל זה לא לנו, זה נעשה לכל כלל ישראל, אנחנו שותפים כאן עם כל המצב של עם ישראל, ולא הגענו, לא הצלחנו להביא את עם ישראל למקום הזה, שלא יצטרכו את הבירור הזה, ולא יצטרכו את הליבון הזה, אבל בגלל זה לא יהיה, לא נקיים בנפשנו, קווה וחזור וקווה, חזק לאמץ ליבך, כן עינינו השם אלוקינו עד שיכוננו, הדפוך, הדרישת השם שלנו בכל העוז ובכל הכוח, זה הגילוי דיר שאנחנו בקשו פונופטומית, דירשו השם והוא זה, בקשו פונופטומית, בזה אנחנו מבטאים, אין לנו אלא הרס פניך, אוקיי, הנה עבודים אל יד אדוניהם, זה עבודו בעצמה, אומר הרמב״ן. שנהיה, זה מה שהופך אותנו כעבוד עשה עבודים, יותר מכל שעה אחרת, שאנחנו יודעים, אנחנו קניינך, אנחנו שלך, אין לנו אלא הרס פניך, בך אנחנו תלויים, עד שתכוננו, עד שירוחמו מן השמיים, אומר הרמב״ם. איני נגרוב ולא יסדמם, אין אפוגויס, עד ישקיף וירא השם משמיים. אז הוא אומר, אין אפוגויס, אני לא אפסיק, עד ישקיף וירא השם משמיים. את הדבר הזה אי אפשר לנו, אלא עד שירוחמו מן השמיים, עד שתכוננו, עד שהקדוש ברוך הוא יאיר פניו לנו. וכל אחד צריך להבין ולדעת את זה, שלא, כמו שאמר הקוסוב, לא אמרת, לא לשב אמרתי דרשוני, שהקדוש ברוך הוא לא אמר דרשוני בית ישראל לשב, שזה דרישה ללא פרי וללא תועלת.
עצם הדרישה עצמה, ודאי שיהיה הדבר עצמו, תוכל לצדיק עם שמחו, ייחס לכל השם עלינו כשריך, אנו לא חבר, זה גם פועל. הנה אנחנו כבר רואים, רק בתוך כל המאומה הזאת, הקשה, בתוך כל המכה הזאת, כבר שהקדוש ברוך הוא, רק פתחו ישראל ולהתקרב מתוך השס הצור ישראל, לבקש ולהתחנן, אז הקדוש ברוך הוא ברחמו. לא כמו ביום הראשון שהיה, כמו... תחס אשר יסיס השם עליך, תחס אשר סס השם עליך לטוב, וכן יסיס השם עליך לרוע, אחרי מייסיס, הוא אינו יסס כמובן, כל צור שום לא ייצור, אבל אחרי מייסיס עליך לרוע, שתשמחנו בני ספלישתים, ותגלנו בני שרלים, יסיס אחרי עליך לרוע, שמעמיד להם כזה צורה, שיש כאן את המכה שלא הייתה ממויס בארץ ישראל, ארץ הקודש לא הייתה מכה כזאת ממויס ביישן, מחובן ביישן. וחוץ לארץ היה שואה, היה זמנים זה, אבל שביום אחד נפלו כל כך הרבה בישראל, לא היה כדבר הזה בתוך ארץ אשר עיני השם אלוהיכי חובו, מראי שישון עד החישון, או לא בחלקי ההרחקות הגלויות שנראים פני השם חילקום, ויסיף להביטו. תוך הסדר של ארץ ישראל, מזמן חובן בית שם, זאת אומרת, לא היה כזה הריגה שפגעו ביום אחד כל כך הרבה נפושת מישראל. והצורה הזאת, עם הנפילה של זה שלא כדרך הסתרים של ההגנה והטבע, אנשים חושבים שכל מי שחושב שיש הגנה או כיפת ברזל או הכל, זה כוי חברות סמיודי. אבל זה שיבוש, זה לא נכון. אנשים, שיש אנשי כוי חברות סמיודי, שבאמת הם מקבלים מכה חזקה במצב הזה, ויש אנשים שהם לא אנשי כוכבות סמיודי, וגם מקבלים מכה חזקה בזה, בגלל שאם השם לא ישמור היא שאף שוקת שוימר, ואם השם שומר היא לא שאף שוקת שוימר. יש ישועת השם בכיפת ברזל, ישועת השם בכל מיני אמצעים, שהקדוש ברוך הוא משיע את ישראל, ונותן להם הגנה מפני אויביהם, וכשהשם מסיר את ההגנה הזאת. ואין את ההגנה הזאת לכל, אז לא רק אנשי כוי חברות סמיודים מקבלים מכה, אלא אנשים שראו הנהגת הגנתו של הקדוש ברוך עליהם, וראו שקדוש ברוך הוא הסיר את הגנתו מהם, זה מכה של בושה וחרפה לישראל, איפה שקדוש ברוך הוא הסיר מהם את ההגנות שלהם. והדבר הזה הוא הדבר שכן, כי הוויה משה עשרם כפרוע הוא, כפרוע הרוי נשים צו בקמה, ראה כאן כפרוע הוא שנסגלה הגנה מעליהם. והדבר הזה הוא, ברוך השם שאנחנו רואים, קצת עוד שהיה ימים שהיה יום שנרגו 20 מחבלים בהתקלויות ולא נהרג אף חייל אחד. זה היה גם שהם מתו, ששלחו הרבה טילים, הם מתו רק 3 אנשים ביום אחד, יום אתמול. שמתו רק 3 אנשים שלפני זה, שהם כולם גויים. 3 אנשים שכולם גויים, בדיוק הגיע להם 2 תאילנדים ואחד פלסטיני. אז הדבר הזה, זה לא אמרתי לו שאב דרשוני בייס ישראל, כמה שדורשים את השם, ככה אנחנו, לא שאנחנו תולים בזה, שאם לא, אנחנו לא נדרוש. אנחנו נדרוש את השם, וקווה וחזור וקווה, נספל אל אודום ולא ינענו, מה יעשה? יחזור ויספל אל. אין לו, ראינו את הפוסוק בתהיל, אם כל גויים סבבוני בשם השם כעמילם. אז אדם אומר, גויים סבבוני בשם השם כעמילם, אבל עכשיו הם סבוני, גם סבבוני, והתקרבו עוד יותר. אז אולי כבר צריכים רפואה אחרת. אבל בשם השם כבר עשיתי אתמול, זה לא הצליח. אז עכשיו סבוני גם סבבוני, מה אני אעשה? בשם השם כעמילם. אז התשובה היא אותו דבר, בשם השם כעמילם. סבוני כדבורים, הם כבר מקיפים אותו כמו נחיל של דבורים שצפוף על הבן אדם, שלא נותן, שנראה עוד רגע, נקרא כבר שנגזר עליו. שאמרתי, נגזרתי. אז אומרת, אנחנו כשקויצים, זה לא אומר, נחיל דבורים הזה יכול ברגע אחד להיעלם. כל הנחיל דבורים שצפוף על האדם, כמו שענן דבורים עליו, הוא אומר, סבוני כדבורים, אנחנו כשקויצים, למה? בשם השם כעמילה. עוד פעם, אותה תרופה, אין לי תרופה, אז אחרי 3 פעמים אבי חזוקו, שחזק וימץ לבכו וקווה אל השם, שבשם השם כעמילם, אין דבר אחר חוץ מבשם השם כעמילם, שזה הדבר אליו אנחנו נקווה מתוך כל הצורס, והדבר הזה הוא יסר על כל הצורס, כמו שהבאנו מהרמח"ל, שהצורס האלה של ליקווס דמשיחה, הן מיוחדות בעניין הזה שהקדוש ברוך הוא מסובב לגלות את ייחודוי בעולם, זה ההנהגה שבה הוא מנהיג עכשיו
את העולם, איך לסובב את הדברים, להביא את הגאולה, להביא את הגילוי ייחודו בבריאה, וההנהגה המיוחדת של בני אדם בגילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, מה שחשוב מצד בני אדם, כשהקדוש ברוך הוא פועל, למען אני אעשה, מה התפקיד של בני אדם במצב הזה? לא כמו שאחד אמר, שסיפר יהודי, שהיה נער, בן טוירו, בזמן השואה, אומר, מה עשיתי בזמן השואה? עשיתי אוסף בולי. היה מנותק. יודעים את זה, שבשעת השואה היה כזה, חלק מהגזרה של השואה היה, שאנשים היו מנותקים בלב, היו מנותקים ממה שקורה. היה מעטים האנשים שהם היו ערים כמו שצריך באותו זמן. חס ושלום, אז כשיש לנו דבר כזה, מה התפקיד בזמן הזה של הנהגת הייחוד מצד הקודש ברוך הוא? וכיוויסי להשם, המסטיר פה, חיכיסי להשם וכיוויסי לו. זה ההנהגה שאומרים חז"ל, אומר המח"ל, זה התפקיד להנהגת הייחוד. מה הכלים שמכינים אותם להנהגת הייחוד? שאנחנו מבינים ושאנחנו יודעים את זה, שלא על ידי כוחנו, לא על ידי מעשינו, אולי על ידי כל מיני מגננות שלנו, אולי על ידי שאנחנו נעשה כל מיני עצות כאב, שנגיד אם אנחנו נהיה מוגנים על ידי סגולס שנדבתי לצטית כסר במיר בלנס, או אנחנו נהיה מוגנים על ידי מה שאנחנו מקווים להשם. יש גם מעשים שבהם מקווים להשם, בעסק התוירו, בהתקרבות להשם, בפנייה להשם, כמו שאומר רמב"ן, אבל דורשים את השם ומבקשים את פניו. הכיווי הזה, שהוא נאמר כללית על כל שעשה צורס, הוא מיוחד להכנת לבבות ישראל לגילוי ייחודו, כמו שהמח"ל סידר תו קוף תתבוב תפילויס, שכולם פותחות, כל איכות, יוכי, כל איכות, יוכיד ומיוחות, שמשהו אחד מסדרי גילוי ייחודו של הקדוש ברוך הוא, וכל תפילה מסיימת, ישועות זכור, כיוויסי השם, הכל בכיווי, הישועות כולם הם באות בכיווי, באותו זמן שעם ישראל אמרו, אנו השם אישי, אנו השם מצליחו, אנו השם ענינו ביום קוראינו, על זה הם ממשיכים, שאנחנו מקווים לגילוי ישועות של הקדוש ברוך הוא, מקווים לזה שלא מצפים שרק יחזור השקט ואנחנו נוכל לחזור לשגרה. זה לא מה שאנחנו מצפים במצב הזה, זה טעות מי שמצפה שלחזור לשקט ולשגרה. אנחנו מצפים לזה שהוא ידבד או יסך חדוש או יסבא מלחומוס. אנחנו מצפים לזה, בזמן המלחומוס מצפים לחדוש אויס. מצפים לזה שהקדוש ברוך הוא הופך את הסדרים של המציאות, שזה לא יהיה בחינם, שזה יהיה בכל הסדרים שמתהפכים, כמו שהיה ההיפוכים בקורונה, כמו שהיפוכים כל יש אנשים, הוא היה העיקר שיעבור וכך יחזרו לשגרה. זה לא ככה, הדברים הם נועדו לפעימות לגדל את העולם ולהכין אותו, ואנשים צריכים לעבור את זה נכון. כמה שעוברים את זה לא נכון, אז ככה הפעימות צריכות להיות יותר זמן, יותר ארוך ויותר קשה. צריכים לצפות להיפוכים כשמזדעזע הבסיס הזה, שכאילו יש לנו כאן אפשרות של לסמוך על צבא, לסמוך על כל, אנחנו רואים בכמה בקלות יכול להיכשל כל הדבר הזה. אנחנו יודעים שאנחנו תלויים ישירות בידיו של הקדוש ברוך הוא. כמה אנשים, כמו שאמרתי, שהתייחסו לצבא, לא ככוחי ובעצם הדיוד, זה סדר מסוים של הגנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, אבל יש זמן שהוא שלא כסדר, אין לנו סתרים, יש לנו רק את הסדר הישיר הזה של ישוע זכו כביסי השם, שאנחנו צריכים לקוות לישועתו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יודעים מה יהיה לעד יום, אנחנו לא יודעים איך הדברים יבואו, איך אמר, ויחוך ומחוד, אמר לי יהודי חכם, אמר לי, מה יקרה איתך ומה יהיה איתך, זה עניין של הקדוש ברוך הוא, זה לא אתה. העניין שלך הוא איך אתה עובר את זה. איך אתה עובר כל דבר, אם אתה עובר אותו נכון, אתה עשית אותו נכון, זה המקום שלך כבן אדם. זה המקום שמורה על איפה אתה, איך אתה, עובר את הדברים מתוך דרישת השם הנכונה, מתוך הציפייה הנכונה. זה התפקיד המיוחד בלימוד התורה, שהתפקיד המיוחד בלימוד התורה, אני רוצה כאן ממילא קצת לעמוד אולי על משהו שאולי יש כאן נקודה, מה אנחנו צריכים, למה נוכל להבין, למה לא זכינו בדרך חלקה וטובה לעבור את מה שצריכים לעבור. יש כאן נקודה שהיא באמת התחדשה בשנה האחרונה. כמו שאמרתי, אין איתנו נביא, אני יודע עד מה, אבל כיוון שהנקודה הזאת מצד עצמה, אנחנו צריכים לתת את ליבנו, נקודה כללית וחשובה מאוד כל המציאות שלנו כבני תוירו. יש אנשים שפתחו מלחמה
קבוצה מיוטה דמיוטה, אבל אנשים שפתחו מלחמה, השאלה אם יש מלחמים נגדם. אנשים שפתחו מלחמה כנגד הזהות היהודית של עם ישראל. והם רוצים לעקור את הדבר הזה, הם רוצים להילחם כנגד המשמעות שאנחנו ישראל עמו של הקדוש ברוך הוא. הם רוצים להפוך את העולם למקום שאין בו שום משמעות של הכרת תורת אמת. הדבר היותר נכון בהגדרה של הכנסייה הזאת הפרוגרסיבית, הכנסייה הליברלית, ההגדרה של הדת החדשה הזאת היא שאין אמת. חוסומו של הקדוש ברוך הוא אמת, החותם שכל הבריאה חתומה בו, כל מייסה בראשיס חתום בחותם של אמת, של דייקנות ותכליתיות וריבוי של פרטים שכולם צריכים להצטרף לדבר אחד. ודאי וודאי שככה גם סדר ההנהגה של הבריאה ושל בני אדם, שכולו חתום בחוסום האמס, תוירס אמס. השם קנני ראשיס דרכו יקדם יפעלו מאז, הולכים לקרוא פרשס בראשיס בתוירו. אנחנו צריכים לדעת בראשיס בשביל תוירו שנקרס ראשיס, בשביל ישראל שנקרו ראשיס. העולם הזה יש לו סדר אמת שהוא הנכון, ואם, במה זה מתבטא שזה סדר העולם? לא שאנחנו נסתובב ונקרא אחד לשני התוירו יתויר הסמס. לא, זה סדר אמיתי של המציאות, שאם אנשים מתרחקים ממנו הם הורסים את העולם, הם הורסים את המציאות, הם שוברים את הכללים של, כי זה המציאות של העולם. זה לא מציאות של מישהו שחושב ככה על העולם, זה מציאות, זה המציאות עצמה של העולם, שאם מתרחשים לה ואם רוצים לבנות את העולם בסדרים של אין אמת ואין דעס אלויקים באורץ, אז אם רוצים לבנות ללכת בסדרים האלה, כן תבא לו אורץ ואומלל כל יושב בו, מעיף השמיים עד גאה היום יאסופו. זה דבר וקושי מהם יויסו מדור המבול, אומרים חזל. שהדבר הזה הוא, שדור המבול דגים לא נאסופו, כאן זה ירוס את כל העולם הדבר הזה. אין כזה דבר. העולם הוא, העולם יש לו סדר אמיתי. מה זה נוגע אלינו, אותם האנשים האלה שנלחמים כנגד כל האמת שהם רוצים לפרוץ ולעשות מושגים של טוב ורע מעוקם ומזויף, של שכמה שאם לא יפרצו לתת לכל איש לעשות כרצוי נוי, אז הם באים לפרוץ את הבתי כנסת ביום כיפר, בזמן שהיום כיפר כולם יודעים שהוא הבסיס של שמיני עצרת, השם הוא האלוהיקים של יום הכיפורים שאומרים בסוף הוא הבסיס לטוב ריסו לדס, כי השם הוא האלוהיקים של שמיני עצרת, הוא הבסיס לשם מולה בעולם, של שמו מולה של הקדוש ברוך הוא בעולם, שהשם הוא האלוהיקים. וכשאנשים, היחס לדבר הזה, אנחנו נחשוב מה זה נוגע אלינו, זה יחס של כל מיני מיוטה דמיוטה של אנשים רשויים שפועלים בצורה הזאת, אבל רוח ההפקרות הזאת היא מאוד, מאוד, מאוד נוגעת אלינו, בגלל שכנגד רוח ההפקרות הזאת, אז אם לא מכירים בדבר הזה ולא מתמודדים כנגד זה, אז השם אדרבה, כן, אז בני תויר יחיו כמו בני תויר, והם יחיו כל כך מתאים לי. כל אחד יעשה, אז ככה צומח אצלנו אנשים שהם אומרים, למה אני עוסק בתואר, גם מצוין, זה מה שהולך לי, זה מה שמתאים לי, זה מה שאני מכיר, זה מה שטוב לי. לא, עד כדי כך קיצוני רק זה, אבל זה דבר עיקרי בהרבה הרבה מהבחירות וההנהגות של החיים, רוח ההפקרות הזאת. כמו שבזמן שהיה את הרוח של שאמרו דווקא בדורות קודמים, אז הגויים והרשעים היו אומרים, דווקא ככה, כמו שאנחנו אומרים, זה מה שצריכים לעשות, כל מיני איזמים, כל מיני רעיונות, כל מיני תפיסות, דווקא עבוד הזור שלנו, דווקא זה שלנו, דווקא זה שלנו. אז עם ישראל, אז היה ברור שהתואר אומרת, לא, עבוד הזור שלכם יהיה ולבולים. אבל כשהם אומרים, אפקרוולט, אז זה דבר שאם לא מבינים את העבודה זרה שבאפקרוולט הזה, לא מבינים שהתואר הסמס אומרת, לא שאנחנו תתנו לנו להתנהג בתוארו, לא, לא, בכלל לא. זה לא הנושא. אוי ואבוי אם תרסו את העולם ככה. אתם כולכם צריכים להיות שייכים לסדר האמת של התוירו. כל הסדר הזה, בני נוח לסדר שלהם, ישראל לסדר שלהם, ואם אתם לא תעשו ככה, אתם תרסו את המציאות, אתם תרסו את העולם, תרסו את הכל. ההכרה שלנו בתויר הסמס, ההכרה שלנו של המושג של חובה, לא הכל זה היינו מצווה ווייסה, כולם עושים נדבות פה. כולם היינו מצווה ווייסה. יש כאן הכרות של מהו הדבר האמיתי שעליו מיוסדת כל מיוסד המציאות שלנו, מיוסד העולם, על מי אנחנו בכלל, ומה המציאות שלנו, והרוח ההפקרות הזאת שאומרת אין שום משמעות לשום דבר, כל אחד יעשה איך שמתחשק לו, איך שבא לו, לפי הרוח שלו, תעשה מה שאתה רוצה. זה רוח עיוועים שהיא באה ומאיימת להחזיר את העולם. בתחילה לשנת 1000 תופרש נבוב, אבל גם לשנת המבול.
אבל גם רוצים להחזיר את העולם, לעשות את זה חוקים סדוימיים של היפוכי האמיתויות, מכוח הדבר הזה, שהכל רק כדי להעמיד את אותה הפקרות. הדברים האלה הם חורבנו של עולם, הם חורבן האמת, והדבר הזה הוא, אם לא מבינים, שהתורה הסמס שבידינו, היא התורה שצריכה לעמוד כנגד כל זה, זה מה שנאמר בתנא דבאליהו, על פשוטו של מיקרו אומרת דבורו, יבחר אלוהים חדושים, אז לוחם שאורים, מגנים מראה ורואים אך בארבעים אלף מישראל, שיבחר אלוהים חדושים, אם עם ישראל הולך אחרי כל מיני אלוהים חדשות, כאלה כל מיני רעיונות, אלוהים עם חדשים, עוז לוחם שאורים, אז מיד מגיעה מלחמה על השאורים, לערי ישראל מגיעים המלחמה, אז לוחם שאורים, ומגן עם מראה ורואים אך בארבעים אלף מישראל, אין הגנה, אין הגנה. לעומת זאת, אם תנא דבאליהו דורש את הפסוק הפוך, אז זה חידוש גדול בהבנת המציאות של הדבקות שלנו בתורה. יבחר אלוהים חדושים, הכוונה, מי שמסחדש התורה על יודוי, שזה נקרא שמחדשים את אלוקותו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ידי שמשקיעים בתורה. פרושו היחס לתורה כאן, זה לא סתם תורה כמינו גנוג, איך הפשט מתייחס לדרש? יבחר אלוהים חדושים בעבודו זורו, אז לוחם שעורים, אז דורשים את זה בדיוק הפוך. יבחר אלוהים חדושים, אם מחדשים את אלוקותו של הקדוש ברוך הוא על ידי שמתחדש את התורה על יודו, אומר הקדוש ברוך הוא, כל בית מדרש גדול שלי, זה הנוסח המקורי בתנא דבאליהו, הוא במהדורה של הנכד של הרב שטיינמן, אז יבחר, אז הקדוש ברוך אומר לו, בית מדרש הגדול שלי שלך הוא, אז לוחם שאורים, אז הוא מתחבר בשאורים העליונים, ואז מגן עם רב הרוימח ב-40 אלף מישראל, 40 אלף מישראל שיורדו למלחומו, אינם צריכים למוגן ורוימח. אם יש שני תלמידי חכמים שלומדים חברוצה, מה זה שניים? שהרגעים התורה מתחדשת. שני תלמידי חכמים, ביניהם אינם צריכים למוגן ורוימח, כשהם עוסקים בתורה. בגלל שהצורה הזאת, זה נקרא, עומדו יסעו רגלינו בשערי ירושלים שעסקים בתור, אז כאן כתוב בתנא דבאליהו הבחנה אחרת, שם ישראל צריך להתחדש, מה, איך הפשט והדרש כאן לכאורה, מתאימים מאוד אחד לשני, אבל הפשט אנחנו אומרים, אנשים מחפשים חדושות, רעיונות חדשים, כל פעם שמחפשים רעיונות חדשים צריכים לדעת, שהחידושים האלה, יש כנגדם רפואוס או מהי, בחידוש התורה. חידוש התורה פירושו בהבחנה שמבינים את התורה בכל דור, כמה היא רלוונטית. כמה היא רלוונטית לעולם הזה, כמה עולם הישיבות נבנה מזה שהבינו מול הלאומיות ורוח הלאום שהשתוללה בחוץ, לאומיות חילונית, אז הבינו, לא, הבניין של עם ישראל תלוי בישיבות, הבניין, ומוסיינו אין האומו אלא בתוירוסו, אז באו הרבה הרבה יותר להקים את האומה, כל האנשים לפני 50 שנה, ככה היה הסדר של הישיבות, אז באו במקום להגשמה ועשייה ציונית, אז באו להקים, באו ללמוד בישיבה. אותו דרך בדיוק על הדברים האלה, סדר הקלקול וההפקרות, שכר אלוהים חדושים, אנחנו אומרים, לא, התורה הסמס היא תיקונו של עולם, היא בניינו של עולם, אין תיקונו של עולם, כמו שאתם אומרים שכל אחד יעשה כרצונו, זה ממש לוי סוהו ברו, לפי שצוף המעשיהם של רשעים, לפי כך נאמר, ואור יצאו יסוד תויו ובויו וחושך הפני סוהים. צוף המעשיהם של צדיקים, לכך נאמר, ואי אויר. זאת הצורה, אין אויר, האויר הזה, זה אור של התוירו הקדושו. שאת האור הזה אנחנו צריכים להבין מה שיש בידינו, להבין את הערך של התור שיש בידינו. ולא אוכל להתאפק מלהגיד גם בעניין הזה, שאנחנו רואים את ההערה הזאת, מהו משמעות אור התוירו שבידינו, גם כלפי אפילו שאנחנו בכלל לא היינו מודדים את עצמנו כפיים, אבל צריכים לדעת, יש כאן חילול שמוי של הקדוש ברוך הוא, שאין כדוגמוס המחל אלי השם הישמואלים, עמך שמום, שהם לקחו את שמו של הקדוש ברוך הוא, לימדו אותם, היהודים לימדו את ראש דת האסלאם, כשהוא היה אצלהם במדינה, לימדו אותו להכיר בכל אחד, ואז, מה, אוי לאותו היום שהם לקחו, אני לא יודע בימים כאלה מה להגיד לערבים, אם היה להם יותר טוב שהם נשארים אוי בדי אלילים כבתחילו. הם לוקחים את הכוח של, את שמו של הקדוש ברוך הוא, וקוראים בשם גדול, בשם השם, בסמילה, ועל האכבר, כל השמות בזה, הם באים לעשות את כל המעשי הפשע והרשע שלהם, את כל הרציחות והתואבות שלהם, הם באים לעשות את זה בשמו של הקדוש ברוך הוא. אסמך מה? זה בדיוק מה שנקרא שמו של הקדוש ברוך הוא בלי תוירו. כי אז הפשט הוא, לא כתוב, לא בקוראן, אז זה הפליט איזה מופתי, משהו כזה, ככה זה כבר.
אז הם כולם, זה צורה של זילות ובושה שאין כדוגמוסו, להחזיק את הכוח האלוקי בצורה כזאת של שטחיות ולהמציא על כל דבר ומאלה להכניס, למה זה מתקבל עליהם? כי זה מתאים לפרא אדום של האדם, אז מסתום משם נמצא הקדוש ברוך הוא. משתחווים לא בוקשה ברגליהם, לכל התינופת שיש בבן אדם, כל הרשע שיש בבן אדם, כל זה הם יקרו את שמו של הקדוש ברוך הוא. ואין לך חילול השם גדול מזה, מי הם המחללים את שמו של הקדוש ברוך הוא לעיני כל העולם, שאנשים אומרים שמי שנמצא בלעת הדתי הזה בשמו של, אז הוא יראה רוצח מסוכן. הם הישמעאלים האלה שהם מבטאים מה זה נקרא בלי תוירו. אנחנו זכינו לתויר הסמס שמרסנת את הבן אדם ביחס שלו עם הקדוש ברוך הוא, שהוא יודע שהוא לא מחליף מקומות עם הקדוש ברוך הוא. נכון, אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אבל אתה לא הקדוש ברוך הוא. ואיר הדובידס השם ביום ההוא בפרץ הוזו, אתה לא שכבת את הארון כמו שצריך, לא משנה שאתה דוביד המלך חביב של הקדוש ברוך הוא. אז ואיר הדובידס השם ביום ההוא ואומר לא יבוא אין השם אליי. זה החינוך שהתורה מחנכת אותנו, שאנחנו עומדים לפני הקדוש ברוך הוא חרדים על דבורוי. מה הקדוש ברוך הוא אומר? לא שאנחנו נלך ונשתלטן על הרצון האלוקי וננווט את זה לפי כל רצונות הפראים והרישויות שלנו. זה הצורה שהיא מחריבה. יש מצד אחד האתאיזם שמחריב בכלל את כל התפיסה של סדר שיש בעולם ובמציאות, מצד שני סדר שמוכן לקבל כל הפרעות והתאבות. זה נראה שתי קצוות הפוכים, אבל הם מאוד קרובים אחד לשני, שתי הפקרו יויס האלה. הפקרות של הפקרות בכלל של עולם שמתכחש לקדוש ברוך הוא, והפקרות שעושה הפקר מהרצון האלוקי ומהסדרים האלוקי. אפשר לעשות, אפשר לדחוף ולהכניס איך שאנחנו רוצים, וללכת כנגד בונוב של מוקרים, ולעשות את כל המעשים הכי נפשעים והכי רעים, כנגד רצוננו של הקדוש ברוך הוא, לעשות אותם בשמו של הקדוש ברוך הוא. על הדבר הזה, על החילול שמו של הקדוש ברוך הוא הזה, ודאי שהדבר הזה, בוי שוימכם מאויד, וחפרו יולדתכם, איך אתם, שאוי להם, שלושו מתחרט הקדוש ברוך הוא שברו, מכם מרבים, שאותו שפלות הם יכולים לקחת את דבר השם ולהתנהג בו בכזאת שפלות. אינני יודע מזמיינים כאלה אם לא היה טוב להם שלא היו מכירים בכלל ולא היו מזכירים בכלל בשמו של הקדוש ברוך הוא. ומילא אנחנו צריכים לדעת מה המשמעות של התורה שיש בידינו, מה המשמעות שאנחנו צריכים להידבק בדבר השם, מה המשמעות שיש לנו הדרכה של הקדוש ברוך הוא. על כל דבר ודבר אנחנו צריכים לעמוד בתורת השם, וגם אנחנו צריכים להיזהר מהרוח הזאת, לא ישבו בארץ החופן יחטיאו אותך לי. יש רוח, לא יהיה רוח הפקרות, לא בדיבורים על התורה, וכל שלא רוח הפקרות של שבכלל כל אחד יעשה רק רצונו, כמו ההפקרות של האתאיסטים. כל ההפקרויות האלה, כל השקרים האלה, כל העיוותים האלה, הם כולם הדרגי הלשון שקר, שפת אמת היא כל לעד, והדרגי הלשון שוקר. אנחנו נדבק בתורת השם, נדבק בכבוד אל השם, עד שיכוננו, שיהיר פנו אלינו, נקווה לראות את ההנהגה, מה הקדוש ברוך הוא מסובב כאן, בכל ההנהגה הזאת, איך להביא את כל הדברים לתכליתם. אנחנו נראה את השייכות הזאת שכל ישראל שהם נקראים אבודוב, שאם ההלוכו ככה מתחשבת שמסקפר להם, אז פירושו שהשייכות הזאת יותר עמוקה, יותר שורשית ממה שאנחנו חשבנו. זה נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו. השייכות שלנו היא נמצאת בעצם לא רק מהמחשבה המסוימת המודעת שיש לבן אדם והבחירה המודעת שיש לבן אדם. המציאות שלנו כעבודוב של הקדוש ברוך הוא, זהו מציאות שם של ישראל, שעל הבסיס הזה אנחנו צריכים להתייחס אל עצמנו ואל כל בני אברהם יצחק ויעקב וכל אשר בשם ישראל יחונה. וכך אנחנו נזכה שאנחנו נתקרב מצידנו בזמן הזה לדרוש את השם לדרוש את השם בתורוסוי, לדרוש את השם בעבודוסוי, לדרוש את השם לקוות אליו, לייחל אליו, לייחל לישועתו, והקדוש ברוך הוא יאיר לנו שבתוך כל המהלך הזה, איך הדבר הזה יעשה את כל השינויים הרוחניים שצריכים לעשות, איך הדברים האלה יעשו. הקדוש ברוך הוא אנוכי אשביר ולא הוליד, הקדוש ברוך הוא חושב מחשוב ויס, ובלתי ידח ממנו נידח, כך ישיב המלך את נידוחוב, ישיב הקדוש ברוך הוא את כל נידוחוב, מכל הנידחים הרוחניים והגשמיים, ישיב את הנידחיות שיש בקרבנו, בכל אחד מאיתנו, בכל החלקים הנידחים יחזרו למקומנו,
נזכה לאור הספונוב של הקדוש ברוך הוא, האר פונחו ונבושע, שאיר פונוב לישראל, והאור הגדולו של התשוע סוילומי משלימו, בימי רבי ימינו, אמן.